שלום, הגענו לצומת אבולוציוני חשוב, ואלה הם דגי הסחוס, החונדרי איכטיס. במעבר לדגי הסחוס מתרחשים לפחות שני אירועים אבולוציוניים נוספים. הראשון, הפחתה של השריון הכבד והחלפתה בכיסוי של קסקסים בכל הגוף. האירוע השני, חיזוק הלסתות לגולגולת. על חשבון הפחתה של קשת זימים נוספת. לא רק קיום לסתות לחיזוק הפה, אלא גם עיגון של הלסתות לגולגולת. שתי התכונות החדשות האלה מופיעות בדגי הסחוס, הן המשך של הדחף האבולוציוני בשיפור יכולת התנועה ושיפור יכולת האכילה. אני רוצה להבהיר שבצומת אבולוציוני זה קיימת התפצלות. מקבוצות מסוימות של הפלקודרמים התפתחו דגי הסחוס, ומקבוצות אחרות של פלקודרמים התפתחו דגי הגרם. המאובנים של דגי הסחוס הופיעו בערך לפני כ-400 מיליון שנה. ולמרות שהשלד בנוי רקמת סחוס, קל לזהותם בזכות השיניים הייחודיות שלהם. בואו נכיר את התכונות הנוספות המאפיונות את מחלקת דגי הסחוס בסרטון הבא.